שלום צבע, מה קרה לך? מה קרה לידיים שלך? אתה נראה כאילו יש לך מגנט בכל יד. אולי בגלל שיש לי מגנט בכל יד. לא ידעת הצבע שמגנטים נמשכים זה לזה? וגם אליי. נכון, וגם לכל דבר שעשוי מברזל, למשל המקרר. בגלל זה היום נכין מגנטים שאפשר לתפוס איתם הודעות על המקרר. מגנטים בכל מיני צורות. אתה רוצה לעזור לי? כן, כן, אבל בתנאי שאני לא צריך להחזיק את המגנטים. בסדר, לא תחזיק מגנטים. כדי להכין את המגנטים, אני צריכה קופסת קרטון, שעליה אני מציירת מה שאני רוצה. אני יכולה ילד, ילדה, ינשוף, פרפר. היום אני רוצה להכין מגנט בצורת שבלול. הכנתי לי, ציירתי בעיפרון מראש את השבלול, ועכשיו אני עוברת על זה בטוש. רק את קווי המתאר הכללים, לא צריך את כל הפרטים שבפנים. הנה השבלול. כעת אני אצבע אותו. אני אצבע בצבעי גואש. אפשר גם לצבוע בכל צבע אחר שיש בבית, בצבעי עיפרון, בצבעי פסטל, בטושים. הנה, נעשה לו ראש ירוק. וגוף ורוד. אני מניחה אותו לייבוש. הנה. כעת אני מניחה אותו לייבוש. ואני לוקחת פסטה. יש לי כאן פסטה יבשה בצורות שונות. מצוין, אני ממש רעב. אבל צבע, אי אפשר לאכול את הפסטה הזאת, היא לא מבושלת. אני אשתמש בה רק לקישוט. הנה. אני אצבע אותה באותם צבעים שצבעתי את הקרטון. את הקונכיות האלה אני אצבע בוורוד, ואת חצי העיגולים האלה אני אצבע בירוק. ואז אני אניח גם אותם לייבוש. את בטוחה שאי אפשר לאכול את הפסטה הזאת? אני בטוחה, כי עכשיו לא רק שהיא לא מבושלת, היא גם מלאה בצבע. ניקח אותה. יש לי פה פסטה שצבעתי והיא כבר התייבשה. אני לוקחת את הקרטון שלי אחרי שהוא התייבש וגוזרת את השבלול. אתה יודע, צבע, הצבעים האלה מתייבשים די מהר, בערך רבע שעה, ואפשר להמשיך לעבוד. זה טוב. כן, זה טוב, כי אין לנו סבלנות לחכות הרבה זמן. לנו יש הרבה סבלנות. אבל לנו קצת פחות. כעת אני אמרח דבק פלסטי. הרבה הרבה דבק פלסטי, ממש שכבה עבה. הדבק פלסטי גם מתייבש מהר מהר? קצת קשה לי להגיד לך כמה זמן הוא מתייבש, אבל אתה רואה שהדבק עכשיו הוא מאוד לבן? כן. כשהוא יתייבש הוא יהפוך לשקוף, וככה נדע שאפשר להמשיך לעבוד. ידעתי זה, ידעתי. אבל לפני שהוא מתייבש, אני מתחילה להדביק עליו את הפסטה שלי. הנה, את כל הקונכייה, את כל הבית של השבלול, אני ממלאה בקונכיות הוורודות. הבנתי, פסטה בצורת קונכייה מרכיבה את הקונכייה של השבלול. נכון, אבל אפשר גם להשתמש בפסטה בצורות אחרות. איך שרוצים. הנה. וגם את הראש שלו, את כל החלק הירוק. הנה, נעשה לו ראש שמסתכל לכיוון שלנו. וגוף. וכעת נניח את זה לייבוש. לייבוש של הרבה סבלנות או של קצת?
של קצת יותר סבלנות. מזל שיש לנו קצת יותר גם. באמת מזל. אחרי שהוא התייבש, הוא נראה כך. אפשר להוסיף לו עיניים ומחושים, והדבר הכי חשוב, להוסיף לו מגנט מאחורה. אפשר להשתמש במגנט דק כזה של פרסומות שיש לנו בבית על המקרר, למרוח דבק ולהדביק אותו מאחורה, או להשתמש בסרט מגנט ולהצמיד אותו אל המקרר או אל כל לוח מגנט אחר שיש לנו בבית. תראה איזה יופי. עבודה נעימה.